האם חיסון נגד צהבת שניתן בתחילת העשור פגע בתינוקות? כך לפחות טוענים 8,000 הורים לילדים בעלי קשיי התפתחות העומדים מאחורי קבוצת פייסבוק החיסון הפגום הפטיטיס B. לטענתם החיסון שניתן לילדיהם עם לידתם לא עומד בדרישות התקן הבינלאומי ולא עבר בדיקות קליניות מספקות, דבר שהוביל לפגיעה בילדים. עכשיו הם מגישים תביעה ייצוגית וטוענים משרד הבריאות והחברה אחראים למצב. נועה ברק פגשה אותה מן הכתבתה. לא? נוצה. אתה תשב לך בלול ותטיל ביצה. הלידה הייתה מדהימה. נולד, שם אותו עליי, חיבוק ענק של אימא, התרגשות אדירה. ביום שיצאנו הביתה, החזקתי אותו על הידיים שלי, והוא נרדם. משהו כמו חצי שעה אחרי האוכל, לא, הסתכלתי עליו, כי כל הזמן הסתכלתי, אבל ממש כיף, היה תינוק מהמם. ופתאום ראיתי שהוא כחול, זאת אומרת, השפתיים שלו ממש בצבע כחול, הוא לא שם. הוא לא היה כלום, זאת אומרת, כבר הכחול והכל התשתש והוא היה שמות והבנתי שילד לא שם וצרחתי לו. דניאל, בנה של יעל, מובהל לבית החולים כשהוא בן 3 ימים בלבד. אבל גם שם לא יודעים להגיד לה מה קרה לו. כמו סמרטוט. סמרטוט, אין לי הגדרה אחרת. הוא היה כמו סמרטוט. ואחיות בבית החולים אמרו לי, ככה זה תינוק. ככה זה תינוק? ככה זה תינוק. כשאני שאלתי למה הילד שלי ככה, למה הוא לא בוכה, למה הוא תלוי לי ככה, שאלתי את אחת מה, ככה זה תינוק, את אמא חדשה, את לא מבינה, הם ככה, מה את רוצה שירקוד לך ריקודי בטן? עד גיל 0.5 שנה דניאל מאושפז כמה פעמים בבית החולים. אחרי שהרופאים לא יודעים להסביר מה יש לו, יעל יוצאת במסע חיפושים עצמאי. רציתי למצוא אולי עוד אימא שקרה לילד שלה את אותו דבר. שהוא הכחיל ושהוא אושפז ושהוא היה מקחים מתוך שינה ושהוא היה אפאתי ונורא רציתי לראות אם יש עוד ילדים כאלה, אם זה משהו שחוזר על עצמו. אני הייתי בעבודה, אני זוכר שאשתי התקשרה אליי, בוכה, אמרת, אני לא יודעת מה קרה. הוא עוד פעם יש לו סוג של כאבי בטן כאלה, אבל הרופא אמר, עזבי את הכל ורוצי למיון. פתאום סיפרו לנו, ליאו יש אפילפסיה. אנחנו מגיעים ל30 התקפים ביום, מתקשרים לרופאים ושולחים אס-אמסים בעוד סרטונים, ולהגיד לך משהו, גם הרופאים לא יודעים כבר מה לעשות. טוב, ננסה את התרופה הזאת, וננסה את התרופה הזאת, וננסה את התרופה הזאת. כבר חסרי אונים, לא יודעים מה לעשות עם הילד. המחנה המשותף של כל ההורים שתשמעו בתחקיר שלנו הוא שהילדים של כולם חוסנו בחיסון סייביבק נגד צהבת B. הם לא הורים שמתנגדים לחיסונים, אלא הורים מודאגים שמחכים כבר 4 שנים לקבל תשובות. מילד שעושה קולות, קש, מדבר, חייכן, מתוק כזה. הוא הפך להיות לילד שעצבני כל הזמן. הוא אחרי חיסון גיל 0.5 שנה התחיל לדפוק את הראש שלו בכל דבר שהוא ראה. אחרי המנה השנייה התאשפזנו ממש בסמיכות לחיסון. בעצם רואים שזיו באיזשהו שלב משיג אבני דרך, ואחרי המנה השנייה הוא מאבד אותם. הוא מאבד את החיוך, הוא מאבד את המעקב אחרי חפצים, הוא מאבד את היכולת להחזיק ראש. החשד הראשוני של ההורים מתחיל בשנת 2015. 29 ביולי משרד הבריאות מוציא הודעת ריקול לחיסון הסייביבק. הוא מסיר מבתי החולים טיפות החלב ובתי המרקחת 27 אצוות של החיסון. בכל סדרה כזו אלפי בקבוקונים שמוחזרים באופן מיידי למחסני החברה. אליבא דמשרד הבריאות כאמצעי זהירות בלבד. קיבלנו הודעה מהחברה שיש סדק מיקרוסקופי או סדקים מיקרוסקופיים באמפולה של החיסון, ובעצם ביקשו לעשות ריקול, כלומר להוציא את כל האצוות משהו. לפי נתוני משרד הבריאות, 238,631 תינוקות מרגע הלידה ועד גיל 0.5 שנה חוסנו בסייביבק. באצוות הספציפיות האלה שנאספו על ידי המשרד בגלל סדק בבקבוק. בדקתי בפנקס, ולתדהמתי הוא קיבל את 3 המנות מהמספרים שמופיעים. ואז בעצם הכל חזר לי. כל מה שקרה איתו מיד לאחר שהוא נולד, והדבר הראשון שעולה לראש זה 1.5 ימים קודם הוא קיבל את החיסון. זה כנראה מזה. והלכתי ובדקתי את הפנקס חיסונים שלו.
ואני רואה, החיסון הראשון הוא קיבל עם אותו מספר הצבא. וממשיך לחפש, ווואלה, גם החיסון השני הוא קיבל עם אותה מספר הצבא. ואני פתאום קולט שכל החיסונים שהוא קיבל עם החברה הזאת, הם כולם רשומות שם בעצבות הפגומות. בעצם שמחתי קצת. למה שמחתי? כי אמרתי, רגע, יכול להיות שאפשר לרפא אותו, כי הם ידעו מה קורה, והלכתי לרופאים מיד אחרי זה. ואמרתי להם, חבר'ה, יש פה, תראו את הכתבה ותראו את העצבות. יכול להיות שהבעיה שלו היא מזה. יש לך התקף, הכל בסדר, זה עובר. והתשובות היו, לא, אין שום קשר, ונמשיך הלאה. קרן, אנג'ליקה כאן, מעיין. חסרים לנו עוד כמה אנשים. תמר, קיבלת כן, 3 מנות. לצערי הרב. כמה מישהו לא כן. החיסון לא חסך עליו, לא חסך עליו אחד. לאחר שלא קיבלו מענה מהרופאים, החלו ההורים לחפש מידע ברשת. להבין האם קיים קשר בין החיסון לבין הבעיות הנוירולוגיות מהם סובלים הילדים. הם פתחו קבוצה בפייסבוק שמונה כיום למעלה מ7,600 הורים. השבוע הם נפגשו בפעם הראשונה מחוץ למקלדת. אני יכולה להגיד לכם שלפני 2 האמת היא שגם עד היום חשבו שאני הזויה. מחיסון? מחיסון? 2 הילדים שלך יחד נפגעו? אני חיפשתי ועוד חיפשתי מה קרה, לא יכול להיות, מה? ואז בפייסבוק אני... כן. ככה ראיתי שאני נמצאת עם 3 חיסונים פגומים. אני ראיתי את כל המספרים האלה. ופה פשוט הכל קרס. הכל קרס. וידעתי בדיוק מאיפה זה בא. אני הולכת עם זה 7 שנים, יום-יום, שעה-שעה, ואומרת איך אני, בן אדם כל כך אחראי ומסור, שכל דבר לא עובר לי מהעין, ופה נפלתי. המחנה המשותף הוא פשוט זועק לשמיים. רובם עם בעיות נוירולוגיות. עיכוב שפתי ניכר. אפילפסיה. גם אחרי שכאילו יצאו ועשו ריקול החיסון, אז עדיין כאילו לא אומרים למה והם בדיוק מה. כן, היה איזה סדק. לא יכול להיות, זה יותר מדי, מקרים יותר מדי סיפורים, יותר מדי ילדים. וזה חייב להגיע לציבור, זה חייב לצאת החוצה. ריקול של איקאה מקבל יותר תקשורת. ריקול של תלמה מקבל יותר תקשורת. אתם לא מפסיקים לדבר על זה בחדשות ובתוכניות הבוקר. וואו, מרעילים את הציבור. חיידקים. הורים שיתפו פעולה בינם לבין עצמם, והבחינו בתופעות לוואי אצל ילדים כאלה וילדים אחרים, ותופעות לוואי זהות, ופיגור התפתחותי שמאפיין את המשפחות, את הילדים, נפגעי הסיבק. הם התאגדו באופן עצמאי. הם לא האמינו להודעה הלקונית של משרד הבריאות. ובזמן שמשרד הבריאות מתעקש שמדובר בתקלה טכנית באריזה, מסמך שהגיע לידינו מציג תמונה אחרת. מדובר בסיכום שיחה של בכירים במשרד הבריאות, לאחר שחברת סייבק דיווחה על הסדק בבקבוק. וכך כתוב בסיכום: החברה מודיעה על חשד לזיהום בוויילים, בבקבוקונים, ונפח נמוך יותר בבקבוקונים שנוזלים. החברה מודה שבתהליך האריזה נמצא בקבוקון ריק וקופסת קרטון רטובה. עוד נאמר במסמך כי החקירה שעשתה החברה העלתה שקיימים בקבוקונים נוספים כאלה גם בעצבה שקדמה לה. הסיבה לפגם, חיכוך ולחץ בין הבקבוקונים במסוע, הם שגורמים לסדקים. אם יש, נאמר, איזה סדק או שבר בבקבוק, על מה זה יכול להעיד? אז קודם כל, אנחנו דבר כזה לא משתמשים בו, כי אין לנו את היכולת למעשה לצפות מראש אם זה יזדהם או לא יזדהם. לפעמים אפילו חומר צריך להיות בתנאים מאוד מסוימים, למשל בחוסר של חמצן, חומציות מסוימת. הדברים האלה בוודאי ובוודאי יכולים להיפגע כאשר יש סדק. נכנס אוויר ונכנס נוזלים, לפעמים יש בריחה של חומר, אז הכמות היא לא מתאימה. קונה אוכל שאמור להיות אטום, ואת מזהה שלמשל הוואקום כבר לא... אין שם הוואקום, אז את תאכלי את זה? אני לא הייתי אוכל את זה. לא קיבלנו איזה דיווחים מסוימים על תופעות לוואי. מקסימום יכול להיות איזשהו משהו פגיעה בסטריליות, ולא קיבלנו איזה
עלייה בזיהומים או פצע במקום או משהו בסגנון הזה. זה גם טכני, זה כמו שלצורך העניין משהו באריזה פגום, אנחנו גם עושים ריקול, זה לא משנה. באותה העת חיסון הסייביבק ניתן רק בשתי מדינות בעולם, בישראל ובהונג קונג. אבל מיצו את ההבדלים בהודעות הריקול בין שתי המדינות. משרד הבריאות בהונג קונג מפרסם כי החברה שמייצרת את החיסון חוששת מזיהום מיקרוביולוגי בעצבות ואוספת את הבקבוקונים. הוא אף מזהיר כי הזרקה של חומר לא סטרילי עלולה לגרום לזיהום בדם. המשרד ממליץ למי שחוסן וחש ברע שיגש להתייעץ עם הרופא. שימו לב, מדובר באותה עצבה בדיוק, B0741V1, עצבה שמופיעה גם בהודעה הישראלית וגם בזו של הונג קונג. אצלנו להזכירכם, תקלה טכנית, אמצעי הזהרה בלבד, בהונג קונג, חשש לזיהום והזמנה לבדיקה. שם משרד הבריאות כן מוצא לנכון להגיד, יש סכנת זיהום. בואו, אם קורה ככה וככה, תתייעצו עם הרופא. פה משרד הבריאות אפילו לא רק שהוא לא מצא לנכון להזהיר את ההורים, אלא שהוא כל הזמן, לאורך כל הדרך, הרגיע ואמר, לא קרה שום דבר, עוד לפני שהם בכלל סיימו את הבדיקה. איך אתם יודעים שלא קרה שום דבר? יש כאן ניסיון שלא לפתוח פתח של ספק בחיסונים. ולדעתי מה שמשרד הבריאות השיג זה בדיוק את ההפך. אבל הטענות של יעל ויתר ההורים על החיסון לא נגמרות בריקול. איפה הנוירולוגים? שתיקה מוחלטת. אין לכם מקום שנה מראש. יש לכם הצפה של ילדים וזה באותו הגיל. תבקשו לראות את הפנקס. אני חייבת אבל לומר משהו. אני באופן אישי לא נגד חיסונים. ההפוך הוא, אני דווקא בעד. אבל החיסון, הפטיטיס B, החיסון הזה, פשוט שערורייתי. את כועסת? מאוד. מאוד. אני כועסת, אני מאוכזבת, אני לחוצה, אני מפחדת, אני... בטח. בטח, ואני רוצה תשובות. מגיע לי תשובות. עד שנת 2011 קיבלו התינוקות את חיסון האנג'ריקס נגד צהבת B. החיסון היעיל, המוכר, שאושר על ידי ה-FDA האמריקני. אבל אז נכנס שחקן חדש לזירה. משרד הבריאות מאשר את הפיתוח הישראלי, חיסון הסייביבק, ומחלק את הארץ לשני אזורים. החלוקה, איזה מקום בארץ יקבל מה, היא אקראית. אנחנו לא רוצים, מה שנקרא, לשים את כל הביצים בסל אחד, עדיף לנו לקנות מכמה ספקים. אם הייתי ניגשת ללדת בפוריה, אולי כל זה לא היה קורה לי. אני ניגשתי למאיר, ושם נפלתי. ובשעה שמשרד הבריאות מתחיל לחסן מאות אלפי ילדים בסייביבק, מה שהוא לא מגלה להורים זה שהחיסון נוסה קלינית בשלב 3 רק על 276 ילודים. למעשה זהו החיסון היחיד בארץ לתינוקות שאין לו אישור מאף גוף רפואי בינלאומי מוסמך. מה לעשות שמדינת ישראל היא מדינה מודרנית ויש לה מערכות בריאות מודרניות ויודעות לקבל החלטות גם כשאין בעצם איזה אבא גדול של FDA שאומר למה לעשות. אני שואל למה, כאילו, למה עשו ניסוי בילד שלי, למה לא שאלו אותי לפני זה? לעולם לא הייתי מסכים. ההורים מתעקשים וממשיכים לבקש תשובות. הם פונים בשם חוק חופש המידע למשרד הבריאות ומבקשים לראות פרוטוקול, להבין איך ומי אישר את חיסון הסייביבק. נאמר להם שהפרוטוקול לא בנמצא. יש פרוטוקול לכל דבר שנכנס לסל או במשרד הבריאות. את יכולה להיכנס לאתר ולראות. יש פרוטוקולים של כל דבר. הפרוטוקול של החיסון הזה הוא לא קיים. גם אנחנו ניסינו להשיג אותו. עד עכשיו לא קיבלנו תשובה ממשרד הבריאות. אני בטוחה שאחרי התחקיר אנשים יעזרו אומץ ויפתחו את הפנקס ויראו מה רשום שם. והם יבינו אם עד עכשיו הם ישבו ואמרו לא יודע מה קורה לילד שלי, הוא לא מדבר, הוא עם עיכוב, הוא לא כמו כל הילדים, הוא מפרקס, אין לו חום בכלל. יש פה פשוט אות קין. אם מישהו טעה, שגה במשרד הבריאות, בבקשה שישלם את המחיר. עכשיו, כשלא נותרה להם ברירה, פנו ההורים לערכאות משפטיות. 3 תביעות הוגשו לבית המשפט, 1 ייצוגית ו2 תביעות פרטניות נגד משרד הבריאות וחברת סייבק.
לשתי המשפחות חוות דעת רפואיות הקובעות כי יש בסיס סביר לקבוע כי החיסון להפטיטיס הוא הגורם לפגיעה התפקודית התפתחותית. אנחנו מאוד מאוד רוצים שמישהו ייקח אחריות על זה. זה גם ניתן לנו איזושהי שקט. נולד לי ילד בריא. לפי כל הרישומים, לפי כל התיעודים, היה לי ילד בריא. והיום אנחנו חיים עם ילד נכה. לפי המידע שבידינו, למעשה היו או התקיים ניגוד עניינים בקבלת ההחלטה לאשר את החיסון. וההחלטה התקבלה על יסוד ייעוץ של גורמים שבעצם היה להם אינטרס בהכנסת החיסון למדינת ישראל. מה לעשות שבישראל יש מומחים בינלאומיים ממדרגה ראשונה בחיסונים, אם אנחנו לא נתייעץ איתם בתחומי החיסונים בכפוף לכללי ניגוד העניינים, אז אנחנו נשאר בלי יועצים, וצריך לנסוע לחו"ל לחפש יועצים, אני חושב שזה לא בריא ולא נכון. האינטרס המסחרי של החברה יותר חשוב לכם מהאמון שלנו במערכת, או מהזכות שלנו כהורים לדעת? חוצפה שאין כמוה. אתה אלוף. יעברו שנים עד שיהיה פסק דין חלוט שיקבע אם אכן הטענות של ההורים נכונות וקיים קשר בין החיסון לבעיות הנוירולוגיות של הילדים. בינתיים הם ממשיכים באתגר החשוב מכל, להיות עם הילדים, לקחת אותם לכל טיפול אפשרי, לקדם אותם הכי רחוק שאפשר. אני מאחל לליאו רק בריאות. התפיסה שלנו בכלל לגבי החיים היא השתנתה פלאים, כן? לא צריך להצליח, לא צריך להרוויח, לא צריך רק להיות בריאים ושמחים. הכל בסדר. כל השאר זה בונוסים. תגובת חברת סייבק היא זו. אנו מצטערים לשמוע על כל פגיעה התפתחותית בילדים ועל הקשיים שחוות משפחותיהם. עם זאת, ניסיון של שנים ושימוש קליני נרחב בחיסון העלו כי החיסון הוכיח פרופיל גבוה של בטיחות. לא נמצאה כל עדות לסיבוך התפתחותי שהוא תוצאה של שימוש בחיסון הזה. ההחלטה על איסוף המוצר ב-2015 נבעה מתקלה טכנית באריזת המוצר אשר הותרה ונבלמה במפעלי החברה ולא השפיע כלל על איכות המוצר או על הרכבו. האיסוף בוצע בשקיפות מלאה תוך שיתוף פעולה מלא עם משרד הבריאות. אנו פועלים בצוותא עם משרד הבריאות כדי להפיג את החששות שהם מתבררים בימים אלו בהליך משפטי. החלטות משרד הבריאות בהונג קונג להתריע באוזני הציבור על חשש לזיהום והזימון של המחוסנים להיבדק נעשתה על דעת המשרד בלבד בלא שיתוף החברה או יידוע החברה. ממשרד הבריאות נמסר לנו בתגובה, משרד הבריאות מבהיר שמדובר בחיסון איכותי, יעיל ובטוח שחזר לשימוש בישראל. אחרי גילוי התקלה ותיקונה, כיום התרכיב ממשיך להינתן לתינוקות, לילדים ולמבוגרים, על פי הנחיות משרד הבריאות. הקריאה להחזרה, הריקול, בוצעה מתוך זהירות מונעת ולא מתוך חשש לבטיחות החיסונים או ליעילותם. כמו כן, ילדים שחוסנו במנות מעצבות אלו לא סבלו מתופעות לוואי שונות מתופעות הלוואי מעצבות אחרות או מתרכיבים מקבילים. ילדים שחוסנו במנות מעצבות שהוחזרו אינם בסיכון לפתח מחלות או בעיות בריאות כלשהן ביחס לילדים אחרים. עד כאן התגובות. בעניין הזה אנחנו כמובן נמשיך לעקוב.